days have been getting harder, falling apart. It seems like love isn't getting stronger between our hearts. Make it through the day with just enough of hope to try to make a way through the miles of our own. But love keeps holding us, it doesn't want to fall. I know these days are tough, it is that through it all. Or will you be by my side through the darkest days? Or will you be by my side even though I'm in pain? כבר שמע לדר כהן, עדיין כדוס, הנה הכנסת הכדור שלו, זו ההזדמנות של מליקסון! שם! עוד צעד קטן בדרך לליגת העל! מליקסון, הנה הבעיטה, והנה השוויון, 11,000 צופים באוויר! Gramy. Małecki. Odegranie od Irsaka. Gol na 3-1. Także mamy pewną przesadę, dlatego uwaga, gol! 17 minuta. Maur Meliksson. I said, hey, you, perfectly on cue, at the end of the night, as I recall, I said, hey, babe, when you walk my way, you טוב כאן שוויון, האם ינקו יצליח לעצור שוב כדור מהנקודה הלבנה? כמעט, אבל הפעם זה נכנס. אחת. לדוד זאדה, האם נראה את ה-3-0 של באר שבע? בוודאי שנראה. הנה זה מגיע, וגם למאור מליקסון. תראה איך כל הקבוצה רצה אליו. מחבק אותו, כמה כולם יודעים שזה חשוב. אפילו הצוער, אז לחבק את מאור מליקסון.
מליקסון. עדיין מליקסון. שיהיה לו יתרונות על השחקנים הישראלים, וזה בדיוק הדוגמה, יש לו את כל היתרונות. איזה יופי, מליקסון. רדי עכשיו, מליקסון. בן ארוש יוצא אליו, וזה צריך להיות 1-0. אל יניב ברדה עושה את זה. רדי, אין נבדל מליקסון באחד על אחד. מליקסון עובר את רייקוביץ' ויבקיע את ה-2-0 של הפועל באר שבע. איזו עקיצה של האדומים, לא להאמין. שער ענק של מאור מליקסון. בן סער הולך על ביתה וסטויקוביץ' לוקח. זאדה מנסה להכיל שוב את מליקסון באגף שמאל. אלי עותמן מולו. מליקסון הולך טוב. הנה המסירה בוזגלו! גול! זאדה שיוצא מצוין. זה הצד שצריך להיות הצד הפעיל. יפת אומר להמשיך, ומליקסון מבקיע! מליקסון שוב עושה את זה! ושוב באר שבע, כרגע אלופת המדינה! ידעתי שנגמר הסיפור, אני לא יכול ללכת, איזה לשחק כדורגל, כאילו, כל הגוף שלי פתוח, סיכות, חצי גוף, אפילו פרשתי, כן, פשוט לא, אף אחד לא ידע, אבל החלטתי שזהו, אני כבר איזשהו נאום מוכן. מאור מליקסון נזקק במהלך העונה שעברה לניתוח חוזר בשרירי הבטן, הוא עבר אותו בבית חולים פרטי בבת ים, והתכונן למנוחה קצרה לאחריו וחזרה לאימונים. הקמתי מהמיטה, הרגשתי כאב, משהו, אי אפשר לתאר אותו, מ-0 עד 100,000, כאילו, משהו לא... נפלתי חזרה על המיטה, ניסיתי לקרוא לאשתי, לא הצלחתי, הצלחתי רק ללחוש, ממש לא הצלחתי לנבר, ואיכשהו היא שמע אותי, חיכינו למדה, אשתי מסכנה, כבר אמרתי לה שאני אוהב אותה, ושתשמור על הילדים, ואני מצטער וכאלה, והיא
איבדתי הכרה. בדיעבד מסתבר שבאמת זה היה קרוב, היה לי דימום מאוד גדול. ניתוח החירום להפסקת הדימום היה רק הפתיח. יום יומיים אחרי אני מסתכל ואני רואה שהרגל שלי מצלה קצת להתנפח. יום השלישי כבר הייתה, אני לא מגזים, כמעט מגודל כפול מהרגל השנייה. ולא הייתי צריך יותר מדי בדיקות כדי להבין שיש שם איזשהו קריש דם. כנראה כי דיממתי יותר מדי וצריך לעשות איזושהי התערבות. אני באמת הייתי בטוח שלא מספרים לי משהו וקורטים לי את הרגל, כי הייתה פשוט, הייתה נראית חייזרית, כאילו. ונורא פחדתי לקום בלי רגל. תוך כדי הניתוח, הרגל שלי המשיכה להתנפח. הוא אומר בערך, אני במרחק של שעה מקריטת רגל. וכשאתה שוכב אז בבית חולים, אתה בעצם כבר משלים של הכדורגל, אתה לא תחזור. לפני הניתוח האחרון ממש ביקשתי מהרופא. אמרתי לו, אני לא רוצה לשחק כדורגל, לא רוצה כלום, אני רוצה רק ללכת ישר. רוצה שיהיה לי שתי רגליים. אולי לעמוד טיפה בשער שלי יוכל לבעוט ללא יותר מזה. הניתוח באסותא באשדוד עבר בהצלחה, ואז החל השיקום שהיה סיוט בפני עצמו. למרות שהוא נראה כמו תינוק, מליקסון כבר בן 35, נשוי ואיש משפחה, שמצא עצמו מקומקה למיטה ולא מסוגל לזוז. הסבל מטורף, פיזי, מנטלי. לאט הוא התחזק וחזר לעצמו, ולאחרונה הגיעה ביקורת אצל הרופא המנתח שהשאירה אותו בהלם. נכנסתי לרופא, בדק אותי והכל, וזה אמר לי, תשמע, הכל נראה מצוין, הכל בסדר. הוא עוד שנייה יוצא מהחדר, אבל אני זורק לו כזה, אמר לו, דוקטור רבין, תגיד, מה עם כדורגל ככה? סתם, זרקתי לו שיהיה. אמר לי, כדורגל? אמר לי, חכה רגע, תן לי שנייה, הרים איזה טלפון, התייעץ עם מישהו. פתאום משום מקום הוא אומר לי, תפסיק עם המדללים ואתה יכול לחזור לשחק כדורגל. כאילו, הייתי באלה מוחלט. הוא חזר לאימונים מלאים השבוע, אפילו קבע שער במשחק אימון. כעת הוא כבר עומד לרשות המאמן ברק בחר ונמצא לפני השלמת קאמבק חלומי. מטרה שלי להיכנס כמה דקות פה, כמה דקות שם, אתה יודע, אפילו אם זה סתם בשביל להיפרד מהאוהדים על המגרש, זה היה שווה את כל העבודה הקשה שעשיתי. אז זה נס שאני עם שתי רגליים, זה נס גדול שאני בכלל חזרתי להתאמן עם חברים שלי, ואם אני אחזור לשחק זה בכלל צריך להמציא מילה חדשה לזה ויותר מנס. האיש שהסתבכו לו כל כך הרבה דברים רק רצה להיות שכל באר שבע חיכתה לו. הוא כבר בן 35 אבל הוא יהיה תמיד ילד נצחי עבורנו. מאור מליקסון חוזר למגרשים אחרי כמעט 7 חודשים בלי כדורגל. זה רגע מרגש, זה רגע מרגש ביותר. חד משמעית. והוא משחק עכשיו מאחורי בן סער ואסל בן. שכך כל כך